רונקי מתוודע לצעצוע חדש. עכשיו זה 10 דקות אחרי שהוא חשד שהצעצוע הזה זה או מטען חבלה או חיה מסוכנת מסוג אחר. והרי הנשיכות הראשונות בחבל הקלוע. רונקי בוחן את כוח שיניו במשחק חבל קלוע תוצרת כחול אדום צהוב. כן, קולות קריאות החבל נשמעות למרחוק. האם נראה כאן התחלה של תנועות אגרסיה או משחק מעודן? לפי שעה אין סימנים המעידים על אגרסיביות, אולם זה יכול להתהפך בשנייה. בבקשה. שימוש בזרועות לשם עיצוב החבל הקלוע, תוצרת אדום כחול צהוב, או גילויי חשדנות בתיאום תנועת ידיים נכונה. כן. הרי משיכת חבל, או אם תרצו, נשיכת חבל. בבקשה. הזנב, זנב של כנעני, החותם של מלינוע.